אני מודה שאני די נרגש לעמוד פה היום ולדעת שלפני 15 שנה בעזרה של הרבה מאוד אנשים טובים הצלחנו לקדם מהלך שעושה טוב לאנשים. ואני מדבר על חוק ארוחה חמה לתלמיד. מפעל הזנה הוא מהפכה אדירה. וזה לא רק האוכל שהיה חשוב פה. אכן מעמד מרגש, מפני שפרויקט ההזנה מיושם ב-111 רשויות מקומיות, ויש כוונה להרחיבו מצד משרד החינוך לעוד רשויות מקומיות. לפי חיים הלפרין, האחראי על מפעל ההזנה מטעם משרד החינוך, 358,000 ילדים מקבלים כיום ארוחה חמה, כאשר השאיפה היא להגיע ל-430,000. כשאני אומר לעצמי, לעצמנו, שאנחנו לא מספיק מספרים עד כמה הדבר הזה נפלא, חשוב וגדול, ורק אינדיקציה קטנה, חוק יוחה עד לפני שנה, לפני שנכנסנו לתוכנית ניצנים, נתן מענה בבתי הספר רק 4 ימים בשבוע, כי אלה היו ימים הארוכים, יום שלישי הוא יום קצר. היה לנו אינדיקציות מאוד מהירות, שאחוז הנוכחות במגזר הבדואי בדרום היה יותר מ-100% בימים שהייתה הזנה, לעומת הימים שלא הייתה הזנה. החוק שקיים היום זה לא החוק שאנחנו רצינו. אנחנו רצינו חוק אוניברסלי, רצינו חוק שמכבד, חוק שיהיו שם ילדים מכל המקומות. והכי חשוב, ראינו בזה צעד ראשון של החזרת האחריות של המדינה להשבת הזכות לביטחון תזונתי שהייתה בישראל הרבה שנים. ולכן אנחנו דוגלים בעברה הדרגתית לתוכניות אוניברסליות. מה שכבר רן דיבר על זה, העלות של התוכנית אוניברסלית זה כ1.5 מיליארד. ואנחנו בעצם דוגלים בעברה בשלבים הדרגתיים מבתי ספר יסודיים, חטיבות ביניים ואז הרחבה לחטיבות עליונות. כשגייסנו, הכוונה הייתה שיהיה חוק אוניברסלי, שיהיה תוכנית שישתתפו בה גם ילדים של עניים וגם ילדים שלא עניים, ולא יהיו שם הרבה התניות ויוכלו להשתתף ולקבל הזנה כזכות. רק 50% מהילדים נהנים מחוק שהיה אמור להיות על כולם. וזה עוד לפני שמדברים על הרחבת החוק. המצב הפוליטי היום הוא שלעניים אין כוח פוליטי, לא סופרים אותם, ולכן ילדים עניים רעבים לא מעניינים יותר מדי את הרשויות. לעומת הקולות שהתמכו בהספקת ארוחה חמה לכלל תלמידי ישראל באופן אוניברסלי, עלו קולות אחרים שהתמכו בתקצוב ויישום דיפרנציאלי. ואין שום סיבה שלא נאפשר חלוקה דיפרנציאלית, שאני באופן עקרוני מתנגד לכל החלוקות האוניברסליות, כי אני אצטט חבר שלי, הנין של סטר וטהיימר, הוא לא זקוק לעזרה בעניין. בעיניי זה צריך להגיע לכמעט 1 מיליון ילדים. זה לא יפתור את הבעיה של הרעב אצל חלק מהילדים וחלק מהשבוע. כי לא לשכוח שמפעל הזנה זה רק 5 ארוחות בשבוע לילד. וכל אחד מאיתנו יודע שילד זקוק ל3 ארוחות ביום. ואת זה לא מצליחים לספק. כדי שזה יקרה עוד פעם, ובאמת החוק הזה יהיה חוק שייתן הזנה בכבוד לילדים והזנה טובה, צריכים להכניס את המעמד הבינוני לתוך התוכנית, זאת אומרת להפוך את זה תוכנית אוניברסלית. ולצורך זה, אני חושב, מהניסיון מעבר, זה קורה רק כשקם הציבור ודורש את זה. ואני חושב שזאת הדרך. אחד המקורות למימון חוק ארוחה חמה הן הרשויות המקומיות, אשר צריכות לממן 10% מעלות הארוחה. אך ברור שסדרי העדיפויות ברשויות לא תמיד מאפשרים להפנות תקציבים לנושא, בשל גירעונות וכשלים ניהוליים. יותר קשה זה הרשויות באשכולות החלשים, שמאוד מתקשות לעמוד בחלק שלהן במימון של התוכנית. יש עוגת תקציב, וזה שתמיד מה שנשאר בתקציב לא מספיק לארוחה חמה לילדים בבית ספר, זה בחירה של הרשות. אפשר היה לוודא מההתחלה שיהיה מספיק לארוחה חמה בבתי הספר, ופחות לחגיגות, ופחות לשילוט לקראת הבחירות. כי דבר אחד ברור, יש כמות יותר גדולה של ילדים עניים במדינת ישראל, ומיצוי הפוטנציאל לא קרוב אפילו להיות מלא. ולכן, לנו יש פה אחריות ציבורית, אבל גם אני מרגישה לפחות גם אחריות אישית. על הממשלה לשלם עבור מזון מסודר, מחולק, בצורה שיטתי, על ידי תקציבי באמצעות תקציבי הממשלה, על ידי גופים וולונטריים שיש לשמחתנו בארץ הרבה. כדי שיקרה איזשהו שינוי, צריכים לחזור לשפה של זכויות. יש לכל אחד פה זכות לביטחון תזונתי, לכל ילד, לכל תינוק,
לכל משפחה. אנשים מגיעים לחוסר ביטחון תזונתי לא בגלל שהם רוצים בכך, בגלל שאין להם מספיק הכנסה. המטרה של כנס מסוג זה וכנסים אחרים זה לפתוח בקמפיין פוליטי שפוליטיקאים ומנהיגים דגולים יותר ודגולים פחות יבינו שאנשים רעבים במשמרת שלהם עולה להם.